רוצה לשאת דברים, בואו לפני שרפאל ימשיך, ברשותך רפאל, משהו קצר. קהל נכבד, נאספים נכבדים, אני רוצה בחצי דקה לספר לכם סיפור שלא תשכחו את כל החיים. לפני 4 שנים הלכו עובדות סוציאליות בעיר שלי, עשו תזכיר זוועתי שאני אבא הכי גרוע בעולם. הביא לי את זה יומיים לפני הדין לבית משפט נוער, ומשם לבית משפט נוער. כולי אני הייתי מבולבל. אבל עבר הזמן, התחלתי ללמוד את חוק העובדים הסוציאליים, את חוק הנוער, ראיתי תזכיר. אמרתי בבית סוציאלית, זה הכל שקרים. מה כתב? את לא שאלת אותי בכלל. לא שאלת אותי על העובדות. אמרתי, לא, עכשיו יש המלצות מבית משפט, אני לא מדבר איתך על התזכיר. אתה תראה את הילדים רק במרכז קשר, אתה תלך לשיחות הדרכה הורית, אתה תהיה במעקב, אין. אמרת לגברת, זה שקר, אני לא אלך. היה עוד דיון בבית משפט, הסברת לשופטת, זה לא עזר. עוד דיון, זה לא עזר. מה עשיתי? אם אתם מבינים, כשאחד עובר על החוק, המשטרה צריכה לטפל. אבל החוק אומר שלא כל דבר צריכים את המשטרה. יש דברים שכל אדם יכול לגשת לבית משפט, לעשות משפט פלילי פרטי. זה נקרא קובלנה. ראש העיר אצלנו בבני ברק, לפני שהוא נבחר, הוא קרא לרבנים, החתים אותם, שצריכים לבחור בו, מי שיבחר בו יקבל ברכה. אז הלכתי, עשיתי משפט פלילי פרטי נגד ראש העיר והרבנים הגדולים בבני ברק, הרב שטיימן בגיל 100, הרב קניאסקי בגיל 80, כל העולם הולך להתברך אצלו, לא פחדתי. אמרתי ראש העיר, אתה והרבנים שלך, אני אקביא אתכם לים עם הצירת ממני. הביאו, אל תשאלו, הביאו את עורך דין יעקב איירון, פרקליט הצמרת, להציל את הרבנים. בא הדיון הראשון בבית המשפט, הוא אומר, למחוק את התביעה אין פה כלום. התעקשתי, לא יהיה הליך, אני אוכיח הכל. אז אמר השופט, בדיון הבא הרבנים יבואו. ואז, יומיים אחר כך קיבלתי טלפון מלשכת ראש העיר. בוא מר אפל, תבטל את הכל, אנחנו מבטיחים לך נסדר לך את כל הבעיות. הלכתי, ביטלתי, למחרת קיבלתי טלפון ממנהלת המחלקה של הרווחה. מר אפל, אנחנו מצטערים, לא ידעתי, טעינו. מי עכשיו את הכל לא מורחק, אתה לא צריך ללכת למרכז קשר, לא צריכים הדרכה הורית, לא מעקבים, הכל בסדר. הבנתם? זהו, תודה רבה. תודה רבה לך.